נפיל את כולם לסוף! תראה! תזכם! נפיל את כולם לסוף! האירוע בערים המעורבות גרם להבין למקבלי החלטות שבפעם הבאה זה יהיה הרבה יותר גרוע. יאו! יאו! אם היא מחליטה, תוך שנה זה, הסיפור הזה נגמר. מדינת ישראל עשתה דברים יותר מורכבים, אבל מישהו לא רוצה לגעת בזה. גם אם אנחנו לא מדינה דו-לאומית, המציאות פה היא דו-לאומית, והיא הולכת ומתחדדת ככזו. אלה חיים משותפים, זה סוס ורוחבו, לא עוד. ערים מעורבות, יש כאלה שיגידו זה הפתרון המושלם. היהודים חיים עם הערבים, מייצרים פה איזה מרחב דמיוני מדהים. מצד שני יבואו ויגידו, תגיד על מה אתה מדבר? מצד אחד היהודים הופכים להיות יותר ערבים וזה לא טוב, הערבים הופכים להיות יותר ישראלים וזה גם לא טוב, ואני כבר כואב לי הראש, תחליטו כבר. הפתרון המושלם הוא שמן ומים. אתם יודעים מה? בואו נראה את זה ביחד. אנחנו מדינה מעורבת, ובתוך מדינה מעורבת, טבעי שיהיו גם ערים מעורבות. זה היה עוד לפני שהייתה מדינה. חלק מן הערים היו מעורבות, ואני חושב שבמהלך השנים רוב הערים בישראל תהיינה ערים מעורבות. אני לא חושב שבממסד או בכנסת עברו לחשיבה אסטרטגית ברמה של שדרוג או שיפור תנאי החיים בערים המעורבות. זה קוטלג יותר כאיום. בוא נתחיל מזה שאין מדיניות, אין אסטרטגיה. הערים המעורבות הן החצר האחורית של מדינת ישראל. זה לא מהיום, לא מאתמול. זה עשרות שנים ככה. אני חושב שאין דינה של חיפה כדינה של רמלה או של לוד, או, אתה יודע מה, או היחסים בין טירה וטייבה לכפר סבא. אני חושב שזה עניין גיאוגרפי. אין ספק שמה שקרה באירועי מאי שטף את הכל. היה פה צונמי מטורף. אבל כשאתה בודק את הניקור, תהליכי הניקור וההתנקות, הם שונים ממקום למקום. אתה רואה מה ההבדל בין שכונה ערבית בתוך עיר כזאת לבין שכונה יהודית. פער גדול, פער של שנים מבחינת פיתוח, תשתיות, בתי ספר, מתקנים. אז הערבי רואה את הפער והוא מתחיל לשאול שאלות ולחוס. אני פחות, אני ודאי שיש מקומות שצריך להשקיע, אבל לא כל מי שיצא לשרוף את ה... ולעשות לינצ'ים זה חבר'ה שהמדינה זנחה אותם, לא? בטח לא בערים, בטח לא ביפו, בחיפה, איפה שאוכלוסייה חזקה. הדבר הכי מפריע למיינסטרים הישראלי, כשאתה או מתנהג כערבי פלסטיני לכל דבר, או כשאתה נאבק על האזרחות כולה, אומר להם, למה המדינה היא נחלת היהודים? למה שלא תהיה גם לך וגם לי מדינת כל אזרחיה? אלה שני דברים שמקפיצים את כל הכעס אצל המיינסטרים הישראלי. יש כאן לאומנות שאנחנו חשבנו שהנה משתלבים. נכון, הרבה משתלבים, אבל יש גם כאלה שעדיין חיים בתפיסה של פלסטין, שרואים סרטונים בטיק טוק וזה גורם להם לרצות לשרוף את המדינה. אני מציע לך לא להיות מופתע. תהיה אינתיפאדה שלישית. למה להיות מופתע? הנה, אני אומר לך מעכשיו. תהיה אינתיפאדה שלישית. כשיש כיבוש, יש תגובה. עכשיו, האם התגובה כל 5 שנים או כל 20 שנה? אני רואה דרך אגב שכמעט, כמעט כל 20 שנה. זה שימוש במושגים שאני מקווה שכבר עבד עליהם הכלח. אין דבר כזה כיבוש. כל מדינת ישראל נתפסת בעיני הקנאים הפלסטינים כמדינה כבושה. אין לזה כמובן משקל אמיתי, יש לזה משקל בהסתה. חיפה, חיפה, עיר עם אחלה עתיד. פה בוואדי ניסנס מנסים להבין לאן הולכים. איזו מין עיר זו חיפה? הטהרנים יגידו, עזוב אני, פחות מ10% ערבים, זה לא מעורב. המבינים יגידו,
לבדוק מה קורה פה. יש פה כיוון חדש בעיר הזו. אנחנו פה בתוכנית הזו רוצים לבדוק איזו חיפה יש לנו. את הסיפור של חיפה אפשר לספר בכמה אופנים. יש את הסיפור הקלאסי של היסטוריה ארוכה של דו-קיום בחיפה. הסיפור הזה מתחיל בערך לפני 260 שנה, ב-1761, כשהשליט הבדואי של האזור, דהר אל-עומר, החליט להרוס את חיפה העתיקה, שהייתה ממוקמת מערבית למקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הקים שם את חיפה החדשה. אז היא הייתה עיר חדשה, מוקפת חומה, הוכנסו לשם כל התושבים בחיפה העתיקה, שהם היו נוצרים, מוסלמים וגם מיעוט של יהודים. חיפה כעיר מעורבת, כעיר שיש בה חיים משותפים, זה לצד זה, של יהודים, ערבים, מוסלמים ונוצרים. עכשיו, כדי שהסיפור הזה יתקיים, חייבים לוותר על חלק מהאינפורמציה. חייבים לוותר על היסטוריה מאוד ארוכה ועקובה מדם של היחסים בין הקהילות, וחייבים לוותר גם על כל מיני אנקדוטות, בעיקר כאלה שמסופרות מלמטה, שמעידות על זה שהיחסים בין הקהילות היו הרבה יותר נושמים, היו הרבה יותר גמישים. אנשים חצו קהילות, אנשים טשטשו גבולות. החלק המושכח השני בהיסטוריה של חיפה זה החלק של האלימות. ב-1948 העיר העתיקה נהרסה על ידי דוד בן גוריון. כמה חודשים לפני כן, כמעט רוב האוכלוסייה הפלסטינית של חיפה הוצאה מהעיר. מ-75,000 תושבים נשארו 3,000 בלבד. הם עזבו את חיפה כמה חודשים לפני כן, מהחלטת החלוקה בנובמבר 47 ועד אפריל 48, ועוד קצת על היסטוריה של אלימות בחיפה. האינתיפאדה הראשונה, האינתיפאדה השנייה, עברה על חיפה בדיוק כמו שבמקומות אחרים. חיפה היא לא קפסולה. כשהשטח מבעבע, גם תושבי חיפה מבעבעים, זועמים. אותו דבר קרה במאי של 2021. מבצע שכונה שומר חומות בעזה, עורר פה את הזעם של הציבור, השטח תסס, הייתה אלימות, היו מעצרים קשים של תושבים פלסטינים, השטח מבעבע גם כאן. כשאומרים הוואדי בתל אביב, אף אחד לא יודע על מה מדברים. בחיפה זה ברור, וואדי נסנס. אמיל חביבי, אל-איתיחאד, סמי מיכאל, מפלגה הקומוניסטית וגם איימן עודה. אומרים שהוואדי מדבר לאנשים ביום ובלילה. בוא נראה מה הוא אומר לנו פה, גם ביום וגם בלילה. וואדי נסנס. אתה במקום מחיפה. נכון. שזה בכלל נהדר, עיר מעורבת. נכון. הם היום מקפידים על הביטוי עיר משותפת. עיר משותפת, נכון. יש מי שנעלבים, יש מי שאומרים שזה לא נכון לומר מעורבת, אלא משותפת. אני מקבל שתי הגדרות. יש גם מי שטוענים שהיא עיר שחרתה על דגלה את הדו-קיום. יש גם מי שחולקים על הקביעה הזאת ואומרים שזה הכל למראית עין, כי גם בחיפה היו אירועים אלימים במהלך חודש מאי. يا للإنسان أيذبح في ذاكرته ذكريات لا يقوى على احتمالها؟ طعم من الحبيب كتاب على أور بصوفها من هراء أبل هو كتاب شيخول يوت شتنسقو تاور بأمسا من هراء قال تمشيخو تتسقو كبار مشاك خايفة لفخد بخلقين ممنا يبتسلمو ودموتو ממש. נכון? ממש. אני לא טועה. ממש. איך אתה מתמודד? אתה הולך פה ברחובות ואתה שומע משפטים שלו, גם אתה רואה את הכיכר שלו, איך אתה רואה? אנחנו נמצאים במעוז שלו כן, עכשיו. כן, נכון. אחד... המעוז שלו. איך אתה... כי צריך להגיד... מהצערות שלי... אני חושב שאין יותר חיפאי מאמיל חביב. הוא נולד בחיפה, מת בחיפה, נשאר בחיפה, כמו שכתוב על הקבר שלו, כמו שהוא בחר. שיכתבו שם, הוא דיבר הרבה על העיר עצמה, בספרות שלו, רוב הספרות שלו זה על העיר עצמה. יכול להיות שאמיל חביבי הוא לא רק הרוח שמרחפת מעל חיפה, אולי זה הרוח שצריכה לרחף מעל כל מה שאנחנו קוראים, לא דו-קיום, חיים משותפים, יכול להיות שזה האיש דרך הדמות שלו? אני אשיב לך שזהו האיש, כך אני אני. אני מאוד אוהבת את השיר שלו, בסוף נשארתי בחיפה. תמיד ששואלים אותי בסיורים או בכלל, הבן אדם הזה הוא נוצרי, הוא מוסלמי, הוא יהודי. אני אומרת, הבן אדם הזה הוא חיפאי. זה הדת שלנו, אנחנו חיפאים. אני התאהבתי בוואדי דרך האנשים.
יש איזושהי תחושה שהמקום הזה קצת הזמן בו קפה מלכת. מתחושה כזאת של חום, של חמימות. אני תמיד קוראת למקום הזה הלב של חיפה, ולא סתם. אנחנו מנענו הרוגים ברחובות באותו לילה. ב-12 למאי וב-13 למאי, זה אנשים כמוני שעמדו ברחובות ומנעו מצבים של הריגה, גם של שוטרים וגם של אזרחים, ברחובות של העיר הזאת. היו בערך 3-4 ימים שהם באמת היו מאוד, מאוד אגרסיביים, מאוד טראומטיים, מאוד קוראים. העיר הזאת לא הייתה נראית כמו שהיא נראית היום אם היו נופלים הרוגים באותו ערב, באותו לילה. אם אנחנו לא היינו לוקחים אחריות ויוצאים לרחובות ומונעים מצב של שפיכות דמים באותו הלילה, העיר הזאת לא הייתה נראית עכשיו ב... איך תיארת אותה? בפסטורליות כזאת? חיפה מאוד מאוד הטרידה אותי באופן אישי, מכיוון שגודל העיר, המרכזיות של התנועה של הצירים שהיא עוברים דרכה, כמות האוכלוסייה היא מהר מאוד יכולה ל... להיות שוברת שוויון בהתעסקות שלי כמשטרה. היה לנו עימותים לא קלים בחיפה, בקבוקי תבערה, שריפה, הצתות, קטטות. הציבור נרתע מלהגיע למקומות, אז זה בסך הכל סייע כדי שאף אחד לא ייפגע. אני חושבת שזה לא היה מזל. אנחנו עשינו פה עבודה מאוד מאוד משמעותית. אני חושבת שתוך יומיים, פחות או יותר, יומיים שלושה, אנחנו כן הצלחנו להרגיע את הרוחות. עשיתי בעצמי סיור בחלק מהשכונות. דיברתי עם הרבה מאוד מהתושבים, אמרתי להם, חברים, בואו נשאר בבית, אנחנו לא רוצים להבעיר את הרחובות שלנו. אם תשאל עכשיו, תרד לוואדי, תדבר עם אנשים ברחובות, תגידו מה הסממן הייחודי של המאורעות האחרונים, יגיד לך... הגיעו אלינו קבוצות של מתנחלים ופשיסטים. זו התשובה של כל צעיר ערבי בחיפה. מי שמומחה לליבוי אש זה הח"כים של המפלגות הערביות. ולכן כאשר הם מדברים על ליבוי אש, אני מקשיב, בכל זאת צריך לכבד מומחיות. גם בזמן ימי הפרעות הם הלכו, הם הסתובבו עם המסיתים מהמסגדים, מהליבוי האש שהם עושים. ראינו מה שקרה. כולנו יודעים שכמו בכל הערים המעורבות התחילו להגיע גורמים מבחוץ, הייתה הצסה, כמובן שגם, איך אני אומר, הדור הצעיר, שקל מאוד לעורר אותו לכל מיני פעילויות שאנחנו לא רוצים לראות. אבל אם המדינה לא תדע לעצור את תהליך הניכור או ההתנקרות של הדור הצעיר, כל הדיבורים שלנו על חיים משותפים, אין בהם טעם. והייתה באמת תחושה שזה שבר, ושזה לא יחזור להיות אותו הדבר, ואז איכשהו זה חזר. מה שהיה פה, כן, פריוויו. זה לא יסתיים, כי חיפה היא מטרה. כמו שעכו היא מטרה, חיפה היא מטרה. הנורמליות של חיפה היא מטרה. חיפה, להבדל גם מלוד, רמלי ועכו, היא גדולה. 300,000 ומשהו. לכן אני חושב שגם קבוצות כאלה, עד כמה שהם יגדלו, הם יפריעו. אבל אני חושב שזה יישאר בפרופורציה מסוימת בתוך העיר עצמה. העיר תנצח אותם. אני אדם שרואה את המציאות, אבל גם אופטימי. אני חושב שהעיר הזאת תהיה הרבה יותר טובה. אנחנו הרבה יותר חזקים ממה שאנשים חושבים. אנשים, יש כאלה שחושבים שההרס והלאומנות והגזענות הזאת תנצח. אני חושב שאנחנו בסוף ננצח וניתן פה תקווה גם לנכדים שלנו. صباح الخير مساء الخير كيف الحال عربيت ها لو كולם مبينين ده كتا باسرائيل لو لومدين كذا فوق بخيفا وسيمت ذا اخرت بدو لشوني גם עברית וגם ערבית لدعتي الدرخ اليحيداش ده צריך להיות بو بو نرى ما كوره بدو لشوني بخيفا كل مفגش
חברתי, פורמלי, חינוכי, בין יהודים צעירים לבין ערבים, הוא מאוד, הייתי אומר, הוא דחוף יותר מכל דבר אחר שאפשר לעשות בהקשר של הדברים החיוביים. אני גדלתי בתל אביב, ואני חושב שהערבי הראשון שראיתי היה מתוך הכוונת כשהייתי בצבא. לעשות דיון על נושא הקלפים, קלפי המשחק שמביאים לבית הספר. כי היום בבוקר שוב הייתה כאן מריבה בנושא הקלפים. זה לא הייתה מריבה. אביגיל בהצבעה לא שמחתי. דודי, תמנעתי. מוציאים את הקלף, הולכים לחבר, נותנים לו, נגיד, תחזיר, ואז לוקחים את הקלף. כמו שהעבירה לי, לסמיר ולאביגי לב. אוקיי. שוקרן נטע. תפדל כמעט. אני עוד מעול אישי, איזה פיש כדורגל, נזק קלפים כדורגל, כל אישי יעני כדורגל, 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 לא פעזה הוא אישי, אתה נגר כדורגל. נצא להפסקה, ואחרי ההפסקה אנחנו נסכם את הדיון שלנו. תראה, אני זוכרת שג'וליאן שלי היה בגן, והיה שם, רצינו לחסן אותו חיסון של שפעת, ודיברנו על החיידקים ועל החיסון והמשמעות, אז הוא היה ממש קטנצ'יק, והוא שאל האם החיידקים מדברים עברית וגם ערבית, וזה היה אנקדוטה כזו של נחת, כי מבחינתי הוא הפנים את הדו-לשוניות, את הקיום המשותף, שיש שונות והם יכולים להתקיים ביחד, ושזה אפשרי. חזרתי מארצות הברית, איפה שעשיתי את הדוקטורט, עם שני ילדים צעירים. היה לי ברור שצריך להיות גן דו-לשוני בחיפה, מעורב יהודי-ערבי. אפילו שלא גדלתי בזה, וזה לא היה מוכר לי כשגדלתי כאן. חיפשתי וזה לא היה, ואז פעלתי ביחד עם עוד הורים להקים את המסגרת הזו. נקודת הפתיחה שלנו היה באמת של קבוצת הורים שהיה להם מאוד מאוד חשוב שהילדים שלהם יגדלו ביחד. כמו שאנחנו שכנים וכמו שאנחנו עובדים ביחד, אנחנו מאמינים שהילדים שלנו צריכים ללמוד ביחד. היום אנחנו, אחרי 10 שנים, אנחנו גן שמתחיל מתינוקות, מגיל חצי שנה, ועד כיתה ו', הילדים הכי צעירים שלנו היום הם בו', עם כמעט 250 משפחות. הילדים שלי והילדים שלנו פה, הם גדלים לתוך מציאות מבחינתי שהיא טבעית. מציאות שהיא שפויה, ומבחינתי אין דרך אחרת. הם גדולים, הם לומדים פה להכיר, ומעצם ההיכרות הם חשופים ונחשפים, וזה מעשיר אותם, קודם כל אינטלקטואלית, מעשיר אותם רגשית, חברתית, וכמובן גם שפתית. אנחנו משקיעים כקהילה הרבה מאוד משאבים, קודם כל כדי לשמר את הדרך שלנו, כדי לחזק את הדרך שלנו, וגם להמשיך לסלול אותה. זה לא דרך קלה, היא באמת לא הקונסנזוס, היא לפעמים אפילו קשה, ואנחנו נתקלים בהרבה מאוד אתגרים בדרך. לחשוב שהדבר הזה שלנו הוא כל כך טבעי, והוא כל כך אמור להיות חלק מהאופציות שקיימות במדינה הזאת, והוא בעצם כל פעם מחדש אנחנו נתקלות בעד כמה זה חדש, ואנחנו צריכים להמציא את זה, ואנחנו צריכות לעבוד אקסטרה קשה, אפילו על הבייסיקס, על איך ללמד, כלומר שום דבר לא מובן מאליו. עכשיו, מצד אחד זה מאוד מפתח את הילדים, ומצד שני זה מאבק, זה כל הזמן לעבוד בזה. הפרידו את כל החיים המשותפים הרשמיים. גם העירייה כבר לא מעניין אותה שילדים יהודים וערבים יתפגשו בבית הגפן. כבר אין מפגשים של ילדים יהודים וערבים. מביאים את היהודים לטייל בוואדי נסנס, אנתרופולוגיה. תסתכלו על החומוס ועל הפלאפל וקולינרי. אין מפגשים אמיתיים או מפגשי עומק שבית ספר משותף. הבית ספר הדו-לשוני שקם בחיפה קם על ידי עמותה. לא בגלל שהעירייה אמרה, החזון שלי שילדים יהודים וערבים ילמדו ביחד. בתי הספר הדו-לשוניים זו בועה. זו בועה
ורודה של מציאות שהיא לא, זה לא רוב מה שקורה בציבור הישראלי, זאת לא המציאות ברחוב הישראלי באופן כללי. אתה יודע כמה יהודים אומרים לי שהילד שלו לומד בבית ספר דו-לשוני, זה לא מספיק. לפי המספרים זה נראה כאילו כולם, מה מספיק? זה מעט מאוד, זה מקרים בודדים, וזה מעט מאוד, זה לא מספיק, וזאת לא התמונה האמיתית. זה מה שחשוב. כשאנחנו מסתובבים בטיול שאנחנו עושים בקמפינג, ומסתכלים עלינו, אני יכולה אפילו לצאת עם חברה של אמרנה לבית קפה בחיפה, ושנדבר בינינו עברית וערבית, ורנה תפנה למלצר בערבית, והסתכלו עלינו כאילו שזה מוזר שאנחנו יושבות לכוס יין ביחד יהודיה וערבייה. כלומר, זה כל כך לא קיים בחברה הישראלית. חברויות אמיתיות. אצלנו זה קיים. ואני אומרת, עצם זה שלא הצלחנו ליצור את זה, שאין פה מערכות יחסים שהן מעבר לפונקציונליות, כמעט. שוב, להוציא מקרים בודדים, אז אנחנו במקום שהוא לא טוב, שאני פסימית. הדור הצעיר, ברגע שילדים גדלים, כל אחד במסגרת חינוכית שלו, תרבותית, חינוכית, לשונית שלו, ורק אז נפגשים אולי באוניברסיטה, תחשוב מה אותן שנים גורמות לעיצוב הנרטיב של כל צד וצד. אז מה הסיכוי בכלל לדבר ולהבין זה את תחושותיו של זה? אני חושבת שאני מסתכלת פה על הבית ספר, שהוא בית ספר דו-לשוני, אבל לא רק, הוא בית ספר הומניסטי. יש פה חינוך דיאלוגי, חינוך ערכי וחינוך אנושי. וכשאני מסתכלת על הקהילה שחיה ופועמת לצד הבית ספר, שהיא קהילה עם קשרים אמיתיים, קשרים משמעותיים, שסוללת באומץ את הדרך שלה, אני לא רואה שום סיבה שהמודל שלנו פה לא יהיה דוגמה לחיים משותפים בעוד מוסדות ועוד ארגונים, ולקחת את זה ולהפיץ את זה הלאה. אנחנו, האזרחים הערבים, מהווים 20% מכלל האוכלוסייה. אנחנו צריכים לשים את כל המשקל שלנו יחד עם יהודים דמוקרטיים, בשביל לסיים את הכיבוש הזה. אני צר לי להגיד, אבל הפוליטיקאים הערבים, בטח בשני העשורים האחרונים, ובעיקר אירועי המרמרה ועוד כל מיני, הם מאוד מאוד, גם אם הם פעלו בחקיקה אזרחית, אבל הפרונט היה הסיפור הפלסטיני. ובא מנסור עבאס, ובעצם עשה מהפכה. אתגר מאוד קשה, נעשה את זה ביחד, נשקם את מערכת היחסים, נטפל בבעיות, בכאבים ובכעסים של התושבים. הוא בעצם הרבב את הכל, הוא בא ואמר, אני פלסטיני, אני תומך בעם הפלסטיני, אבל אני חי פה, וזאת המדינה כרגע, וזאת המדינה היהודית כרגע, אני רוצה לדאוג לאזרחי מדינת ישראל, ואני אעשה את מה שצריך, בלי לעמעם את הזהות שלי, היא נשארת כמו שהיא. דווקא הצמיחה של מפלגה כמו רע"מ, שלא משנה המקורות שלה והאחים המוסלמים והתנועה, לא משנה. הם עשו מה שכל השנים אנחנו ביקשנו מערביי ישראל לעשות. תבחרו הנהגה שתטפל בדו-קיום, שתקדיש את כל האנרגיות שלה להשתלבות שלכם. זאת באמת שאלה לאן אנחנו הולכים מכאן, כי זאת פרשת דרכים. אנחנו גם אחרי שומר חומות, אנחנו גם אחרי אירוע היסטורי בפוליטיקה הישראלית, שאו שהוא יצליח או שהוא גם ייגמר במפח נפש, ואז זה באמת יכול לגלגל אותנו לתקופות אחרות פחות טובות. תרשי לי לדבר, בערבית קוראים לזה טעמים. טעמים זה הכללה. תרשי לי לדבר בהכללה. היהודים לא אוהבים ערבים. גם בשמאל יש יהודים שלא אוהבים ערבים. ואני אגיד לך עוד סוד. ערבים לא אוהבים יהודים. לא אוהבים. המילה אהבה, צריך להוציא אותם מהלקסיקון. היא לא מובילה אותנו לשום מקום. אז מר זינגר, מה אתה, על מה אתה בכלל, מה אנחנו מדברים? למה בכלל יש טעם להשקיע? או, יש סיבה אחת שצריך להשקיע. יש מכנה אחד משותף ליהודים וערבים במדינה. שני הצדדים מתים על המדינה. אנחנו למעשה חיים כאן במרוץ בין הניכור וההתנכרות, או התחושה של איש היחות. יש מי שכנו זאת פלסטיניזציה, דאשיזציה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, אבל נון-ישראליזציה. אני מתרחק מהזהות הישראלית שלי, לבין המגמה של האסרלה. אסרלה, או תאסרול בערבית, זה ישראליזציה. מההיכרות שלי עם דמויות בקרב ערביי ישראל, הם
באופן בסיסי היו רוצים להישאר במסורת שלהם, בתרבות שלהם, לא היו רוצים להתערבב. אבל עובדה שזה קרה וזה יקרה, ואני גם מאמין שזאת תופעה שתלך ותתעצם. יותר ויותר ערבים יגור לצידם של יהודים בערי ישראל. אין דרך למנוע את זה וגם אין צורך למנוע את זה. כולם מגיעים לפה, הן והם. הן יפות, יפים, משכילים, משכילות, והם גם מובילים שינוי מדהים. מי אלו? הערביות והערבים שמגיעים מכל הצפון לתוך חיפה. הם אלו שמובילות מחלקות בטכניון, מחלקות בבתי חולים, וגם רוקחות ורוקחים ועיתונאיות ועיתונאים. בוא נשמע מזה הזן החדש הזה, שנמצא ממש פה בחיפה, בירת ערביי ישראל. קורה משהו בחיפה. אתה בא ואתה מרגיש כמו בעיר מזרח תיכונית טובה. האליטה הערבית מכל הכפרים, משכילים, יפים ויפות, צעירים וצעירות, עם מקצועות חופשיים, עם הרבה סטייל, באים לתוך העיר. עיר המפלט המודרנית של הצעירים הערבים. ההבדל הסוציולוגי העיקרי בין כפר לבין עיר, זה בכפר שואלים בין מי אתה. בעיר שואלים מי אתה. כי כך מקטלגים אותך לפי משפחות, לפי קבוצות, לפי הבחירות המונציפליות. אבל בעיר הבן אדם האינדיבידואל, זה ההבדל מהקולקטיב של הכפר. אני מרגיש שבעשור האחרון, גם אחרי הבחירות המוניציפליות בנצרת, אבל גם עם עליית שיעור הפשיעה בקרב האזרחים הערבים, חלק גדול, במיוחד ממעמד הביניים הערבי, אומר אני מעדיף לבוא ולגור בחיפה. מי שהיום קונה בתים בחיפה, מי שעובר לעיר הזאת ומחזק אותה כלכלית גם, זה המידל קלאס הערבי שכבר נמאס לו מאום אל-פחם, נמאס לו משפרעם, הוא מוכר חלקת אדמה בערבי. זה עובר כי הוא לא רואה אופק שהוא יכול לקבל יותר בנייה. המאפיין העיקרי לדעתי זה שהערבים בחיפה, חלק גדול מהם מעמד ביניים, מוכיח את עצמו, שופטים, הרופאים הכי טובים, גזבר העירייה, הבכירים בעירייה, מי שמטפל באנשים ברפואה. כלומר, המקום של להתייחס לערבים בגובה העיניים, אני חושב שהערבים קופים את המציאות הזו. אתה רואה את המהפכה ההשכלתית, התעסוקתית שחלה בציבור הערבי בשנים האחרונות. כבר לא מדברים גם מונחים של רופאים וערבים. היום זה כבר מנהלי מחלקות, יש שני מנהלי בתי חולים ערבים. ההשתלבות של הערבים בכוח האזרחי בישראל היא אדירה. זה אולי מה שעוזר ל-DNA המופלא של חיפה להתפתח ולהתפתח לכיוונים הטובים והנכונים. כי כשאתה בסופו של דבר מגיע לבית חולים, ומי שמנתח אותך או מרדים אותך, או אני לא יודעת, או אתה מגיע באמת במערכות החינוך ובמערכות ועורכי דין, ואתה פשוט מבין שאנחנו מרקם אחד, אי אפשר לנתק אותנו, ואנחנו כולנו חיים ביחד. בעיניי זה רק טוב. אני חושבת שזה משהו שמשדר ומקרין בסופו של דבר על כולנו. אני חושב שבערים מעורבות אחרות, אני חושב בין היתר יש את התסכול המעמדי. יש את הפער העצום בין ערבים לבין יהודים מבחינה כלכלית. מצב האזרחים הערבים בעכו, בלוד, ברמלה, מצב כלכלי מחפיר. אפליה קשה מאוד מאוד מאוד. בחיפה זה יותר מורכב. יש פה גם איזשהו DNA אחר לגמרי של התושבים, שזה משהו שלערכתי לא כל כך מכירים בשאר הארץ. אנשים רגילים לחיות ביחד, רגילים לחיות ביחד, רגילים לשבת בבתי קפה ביחד, רגילים לעשות קניות ביחד. זה מדהים, וזה משהו, זאת רוח, זה DNA של מקום ש... אני רואה חשיבות עצומה לטפח אותו, לא לתת לו, לא חס וחלילה, לא להישבר ולא להיפגע. בסך הכל, אנשים פה רוצים לחיות. העיר הזאת יש בה המון כוחות של חיים. וכל הזמן היא מטרה, אנחנו רוצים להרוג את התקווה. ופה קמים אנשים ואומרים, לא, אנחנו התקווה.
וזה לא הפונקציונרים של העירייה ולא הפונקציונרים של הממשלה. זה אנשים שקמים חמש בבוקר, הולכים לעבוד במפעלים, הולכים לבתי חולים, עובדים ביחד, הולכים לאוניברסיטה ועובדים ביחד. איך פעם מישהו אמר? אף על פי כן. לא התנוע. אנחנו לא מתכוונים להיעלם, לא נעלמנו פה ב-48, לא נעלם גם בעתיד, אנחנו נהיה פה, ואנחנו נהיה פה כשותפים רציניים. בית חולים, אנשים עובדים יחד, כולם. אבל אם יש שניים שהם רופאים, אחד יהודי, אחד ערבי, והם לא רק עובדים ביחד, הם גם חברים ביחד, חיים ביחד. לכו תדעו, אולי ככה צריך, פתח לתקווה, בואו נראה. העיר הזו היא מגדלור, היא מגדלור של שפיות, היא מגדלור של חיים נורמליים, של די-אן-איי בריא. אני תמיד אומרת שאם רוצים למצוא את הפתרון לכל הבעיות החברתיות, זה צריך לחקור את חיפה. הלוואי שיהיו שני אנשים שינהלו מקום בלי אגו, רק בשביל מטרה אחת, הוא לטפל בחולים. אנחנו ביחד מנהלים את המכון הקרינה, כל אחד יש לו את אני בתחום אחד והוא בתחום שני. פיתחנו שיטה, טכניקת קרינה שכבר הייתה קיימת בעבר, ניתנה באמצעים מאוד פריביטיביים, אנחנו שכללנו אותה. כשמסתכלים על התוצאות, הגידול נראה שהוא הגיב בצורה מצוינת, זאת אומרת, הרבה מאוד, אם לא כל התאים הסרטניים, מתו כתוצאה מהטיפול הקרינתי הזה. משהו מפריע לך עכשיו, תגיד לי? לא. לא, מרגיש טוב? כאבי, משהו? לא. לא, הכל בסדר מהבחינה הזאת? היה קצת רדומה שאתה שוכב ככה? אתה מצליח לשכב כמו שצריך? כן. יופי, מצוין. מה שאנחנו מצפים, שבמהלך הטיפול יכול להיות קצת אודם פה שיופיע, אבל בגדול אנחנו מצפים שזה יהיה מאוד נסבל. גם קצת נפוח, גם קצת זה, אבל זה יהיה נסבל מאוד. מוסבר לך הכל? יופי, מצוין. מה שהיה מאוד קשה. היה מאוד קשה בבית, עם הילדים, להסביר מה קרה, להסביר בדיוק. איך פתאום זה קרה? תוך יום, אז קרה שיש מלחמה בתוך הזה, ממש מלחמה, באלנבי היה מלחמה. באמת היה לחץ גדול גם עלינו לפעמים, או אולי אתם צריכים להשוויט, פעם רצינו להשוויט יום אחד בכל הרופאים של רמב״ם. יכול להיות שהיה גם מוצדק, לא מוצדק, אבל יש פה משהו קסם בעבודה הזו, שאתה מציל חיים של אנשים. כל מה שעשיתי היא להציל חיים. וזה מה שאני רואה, זה הדבר היחיד שאני רואה אותו. תאמין לי, ברגע שהגעתי לרמב״ם, בכלל לא הרגשתי שיש משהו שמגביל אותי לדבר עם תומר על כל דבר או עם כל רופא אחר. לא היו מטופלים שלא סירבו שאני רואה אותם בגלל היותי ערבי, לא היה דבר כזה. אם לא היה שום מטופל ערבי שלא רצה שייכנס אליך. זאת אומרת, זה, חושב, רמב״ם זה משפחה שיוצאת דופן מבחינה כזו. גם כלפי המטופלים שלנו אנחנו רואים פה את כל הקשת מהיהודים החרדים ועד מוסלמים שמגיעים אלינו מרחוק, וערבים נוצרים ודרוזים וצ'רקסים, אנחנו מטפלים פה בכולם. אנחנו מטפלים בחולה ולא במחלה. בחולה עם כל הדברים שיש פה, ואני חושב שמישהו מאותו גזע, ובאותו זה, הוא מבין אותו קצת מאותו תרבות. הוא מבין גם את התרבות מסביב לחולה עצמו, ואז הוא יכול לתת טיפים. כשאתה מסתכל, לא משנה איזה סוג של רופא או איזה גזע, מין ודת הוא, אתה יודע שהוא מגיע מאותה שליחות, מאותם יסודות, וזה מה שאולי הופך את העבודה לעבודה בצוות, שהיא הרבה הרבה יותר הגיונית. אם תיקח שני אנשים, משני הצדדים של המתרס, אבל שיש להם את אותה מטרה, לצורך העניין, תראה להם שהם יכולים לעבוד ביחד לצורך אותה מטרה, אפילו שבאים מרקע שונה, אתה תיצור שפה משותפת ביניהם. כי אם הייתי פוגש ברחוב, הולך ברחוב ופוגש את סלם, אז הוא לא עניין אותי כבן אדם, אבל עכשיו כשאנחנו עובדים ביחד, אז אנחנו בטח כאילו רואים את המטרה לנגד עינינו, אנחנו מסביב כבר מכירים כל כך הרבה אחד על השני, שאני מרים טלפון במשפט השני, הוא כבר יודע מה אני רוצה, ובמשפט השלישי כבר סוגרים. אז כאילו, ככה זה. יופי, שיהיה בהצלחה. שיהיה בהצלחה בטיפולים. חיפה, זה המדינה שאני רוצה לחיות בה. זה ככה אני רוצה שתהיה המדינה. וזה בעיניי יותר מהכל חיים משותפים. לא חגיגות, אוקיי? אלא עבודה סיזיפית, קשה מאוד, יומיומית, ולראות איך אנחנו ביחד מקדמים את העיר לעתיד, שלא מוחקת חלקים מהעבר.
המורכבות של המחוז זה שבעצם הוא שוכן על כל החוף, שמצד אחד זה דבר מדהים, נוף, אפשר להסתכל מהמרפסת שלי ולראות. מנגד יש לו הרבה מאוד אתגרים, יש לו ערים גדולות, ויש לו גם אוכלוסייה שהיא לא אוכלוסייה יהודית, שגם היא יש לה צרכים משלה ודרישות משלה. יש גורמים שהם מעודדים דווקא, רגיעה, דו-קיום, מסחר, ראית את ראש עיריית נצרת בזמנו, כאשר בעצם מסלק מעירו את חבר הכנסת איימן עודה, כי הוא רוצה לחיות בדו-קיום, הוא רוצה את המטיילים הישראלים היהודים בשוק בנצרת. ואני כמו אמיל חביבי, נשאר בחיפה גם בסוף, זה יישאר כך, זה יקן פי חיפה. ובתפעה